טוב, אז איוש, אני עמוד חדש של טוקבוק. אז כפי שאמרתי, אני עמוד חדש של טוקבוק שהולך להפעיל לכם פה ממש הרבה. אני הולכת להפעיל די בשעות מאוחרות, בגלל שאני מציימת בטלפון של אבא שלי, ואבא שלי חוזר די מאוחר מהעבודה. אני מבקשת שתעקבו, בגלל שהולך להיות פה סדרות מצחיקות, מטורפות ומשוגעות. את הסדרות המצחיקות והמטורפות והמשוגעות אני הולכת לפעמים לעשות גם עם דודה שלי, כי היא הכי מצחיקה ever never ever, והיא הולכת ממש להקפיץ פה את הערוץ. אז אם למשל אתם אוהבים את הסדרה, פליז, או שתרשמו חלק 2 מתי שעולה סדרה, או שפשוט תיתנו לייק כדי שתראו שאהבתם, וכאילו אולי תרשמו גם תגובה של צחוק כזה. וביי יוש. לפני שאנחנו נפרדים אני רוצה להראות לכם את העולמות שיש. יש לי את כל הבתים אבל לא את כל הפריטים. העולמות שיש לי. וזהו, אלה העולמות שיש לי, תעקבו לעוד.